אני הישאם בן וג'י, זכרו לברכה, בוידד, שתיבדל לחיים ארוכים. משואה זו, לכבוד צבא ההגנה לישראל, המבטא את כל הטוב שבחברה הישראלית, ושערכיו נלמדים בכל צבאות העולם. צבא שטבע על סמלו, שאותו אני עונד בגאווה כל חיי הבוגרים, את חרב ההגנה הישראלית, ואת ענף הזית המסמל שאיפה לשלום. לכבוד הזכות לשרת והחובה להתנדב, ללא הבחנה בין דת, לאום או מגדר, והנכונות להתייצב לכל משימה, לאומית ומבצעית כאחת. לכבוד העדה הדרוזית המופלאה בארץ ישראל, אשר חרתה על דקלה דו-קיום ושותפות חיים עם בני ישראל, באמצעות שוויון בנטל ובזכויות, ושהישגיה אדירים מעוררי כבוד. לכבוד האוכלוסיות המיוחדות והזכות ללוות אותן ולסייע להן במאבק היומיומי לחיים שווים ומלאי משמעות ולתפארת מדינת ישראל. אני חושב שמה שמיוחד כאן בטקס השנה, כמו שנים עברו, הנוכחות של כל הדתות, דרוזים, מוסלמים, נוצרים, כמובן יהודים.